אנשים מחכים פה כבר. בואו נכריזו מדינה. כן, אם לא תקטעו אותי אחרי כל מילה, אז אנחנו נספיק. בסדר, מה אתם מסתכלים רק עליי? גם כן יופי, תאשימו את הגמד. תמשיך, תמשיך. גולדה, תרשמי. מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, ללא הבדל דת, גזע ומין. לגובה. ינקל, אנחנו כבר סיכרנו את זה. לא מכניסים את הגובה. סליחה, הייתי לא סיכמו שום דבר כזה. גולדה, תרשמי, ללא הבדל דת, גזע, מין וגובה. אל תרשמי שום דבר. מה? מה, לזכויות של האנשים והערבים אתה דואג, אבל הגמדים שידאגו לעצמם, זה לא קשור, זה עניין של קצב. ללא הבדל דת, גזע ומין. תתתתי, זה שלישייה, זה יושב טוב באוזן. אז מה אני אגיד לך? אז תוריד את הגזע. תעשה את זה ללא הבדל דת, גובה ומין. תתתתתתתי, זה יושב טוב באוזן. להוריד את הגזע אחרי מה שקרה באירופה? יודע מה? אז אני פורש, אני לא צריך מדינה, דוד. מה, אני חייב פה כל דבר? ינקן, זה לא ייתכן שעל כל דבר קטן. למי קראת קטן? אני לא קראתי קטן. קראת לי קטן? לא קראתי. אמרת עכשיו קטן? אני אמרתי. מה אתה חושב שאני לא שומע בגלל שאני קטן? אתה חושב שאני לא שומע? אני לא אמרתי קטן. בסדר, אין בעיה, דוד, אין בעיה. הנה, הנה, אני מתקשר לאומה. רגע, מעניין מאוד אם הם ייתנו מדינה למישהו שמפלה גמדים. גולדה, תעביר את הטלפון. הנה, אני מתקשר. בסדר, בסדר, נכניס גם את הגובה. נו, היה כל כך קשה, דוד. בסדר, תרשמי, ללא הבדל דת, גזע, מין וגובה. מה זה היה? שום דבר. אמרתי, תרשמי, ללא הבדל, דת, גזע, מין וגובה. יופי, אפשר להמשיך? אפשר. יפה. אז אם אין לאף אחד הערות... לי אין הערות. זה רע? אין לי הערות. בסדר? מאיר? אין הערות. מצוין! אני רק עברה לי מחשבה קטנה בראש. מה עכשיו? זרימו איתי רגע על המחשבה. גולדה, תקריא רגע את ההתחלה, איך זה הולך שם ההתחלה? בארץ ישראל קם העם היהודי. סטופ. מה דעתכם שבמקום בארץ ישראל קם העם היהודי, יהיה כתוב במדינת הגמדים רעש מאומה? ינקל! בסדר, מחשבה, ניסיתי. בסדר, אז אם אין לאף אחד יותר מחשבות, אז אני מציע שאנחנו נחתום ואנחנו נלך להכריז על הקמת המדינה. בשעה טובה. בשעה טובה. גולדה, תחתמי, בבקשה, חברים. טובה. מחכים לנו. קדימה. מצוין. אפשר להביא איזה. מצוין. את חתמת כבר? אני כבר חתמתי. אפליית הגמדים במדינה נמשכת עד עצם היום הזה. כל השאר נהנים משוויון זכויות מלא. שעה טובה, זרח, אבל... רגע, גולדה! גולדה, מה, את נורמלית? אני לא חתמתי, חכי רגע! אני איזה?